היא לא השתנתה גם השנה, קבוצה קטנה נסעה בעול והצליחה לגרוף אחרי את כל המחלקה, ואת זה תראו, ומגיע להם המון המון תודה על זה שאנחנו עומדים בקו הפתיחה שהוא קו הסיום שלהם למעשה, או בעצם אפילו לא קו הסיום, כי הם מלווים את התערוכה לכל אורכה וגם יצטרכו לחסל אותה או לדאוג לחסל אותה, אבל זה מה שהם הביאו, וזה נכון לעכשיו, אלה הפנים שלנו. אז תהנו. ערב טוב, סטודנטיות, סטודנטים, בני משפחה, מרצים, משפחת HIT. פשוט תענוג לעמוד כאן. אני בכלל, יש לי פריבילגיה מיוחדת, כי אנשים פה עושים עבודת קודש, ואנחנו באים לראות פתיחות ביפו בלילות. אז קודם כל תודה לעמית, ותודה ליוסי. זה תענוג יוצא דופן לראות את התערוכה שנמצאת בפנים. היה לי העונג ככה בחטף. זה רק במקרה שאני לא עמוסה בסטיקרים של באמצע, ושאני לא יודעת משהו על להיות אבא לילדים וכל מיני נרות. אתם פשוט יוצאי דופן, ותמשיכו כמו שאתם. אני אמורה להיות דקן של פקולטה, אבל המחלקה הזאת היא באמת בלתי רגילה. יסלחו לי כל הנציגים של המחלקות האחרות, תמשיכו ככה. טוב, אנחנו, גם עמית וגם אני, שנינו ליווינו את הקבוצה של 13 סטודנטים שנסעו בכל העול. רוצים באופן יותר פרטני לומר תודה, גם בשם המכון וגם בשמנו באופן אישי. עשיתם עבודה מצוינת, עבדתם קשה מאוד, שכל שאר הסטודנטים יכולים לשמוע, הם עבדו קשה מאוד. גם בערב החג וגם בשבתות וגם כל הזמן. אז אנחנו רוצים להגיד לכם תודה. אנחנו רוצים עוד לפני שנאמר לכם תודה, רק לומר תודה כמובן לדודי, לדנה, ללאה ולמנסה. טוב, לא נותר אלא לחלק שי צנוע שקנינו לכל אחד מהחבורה שעזרה לנו, אז אנחנו נקרא להם אחד אחד לקבל את השי. אז הראשון זה אייבי, איפה הוא?